שלום לכולם ולכולן, ברוכות הבאות לעיניים על עזה. ההתכנסות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה, כל יום שני וחמישי כאן בזום. המצב בעזה, כפי שבוודאי לא נעלם מעיניו או עיניה של אף אחד מאיתנו, בכי רע, ההפצצות, זאת אומרת, עברנו אולי מג'נוסייד על מלא לג'נוסייד בעצימות נמוכה, ואנחנו פה ממשיכות לשבת ולהעיד עדות ולראות ולנסות להבין ולעצור את מה שקורה שם. אבל אנחנו גם כדרכנו מסתכלים על תמונה רחבה יותר וגם על תמונה היסטורית, ולכן היום אנחנו שמחות במיוחד לארח את ליאור יבנה, מייסד ומנהל מכון עקבות. עבודת המכון מתמקדת בחשיפת מנגנונים, תהליכים ואירועים שממלאים תפקיד בהנצחת הסכסוך, באמצעות חשיפה ומחקר של חומרים ארכיוניים. אחד הסרטים האחרונים שהפיק המכון, כמה ערבים שלחת כבר היום, מראה בצורה ברורה את הקשר הישיר שעובר בין תוכניות סודיות לעידוד הגירה של פליטים פלסטינים מעזה, לאחר שנכבשה ב-1967, והטיהור האתני המתרחש כיום בעזה. לליאור רקע עשיר בארגוני זכויות אדם, לפני הקמת מכון עקבות הוא עבד בבצלם וביש דין. היום ליאור ידבר איתנו על מנגנונים בעבר ובהווה של הכחשת והסתרת פשעי מלחמה. ליאור, ממש ממש תודה שהצטרפת אלינו היום. כרגיל אצלנו, ליאור ידבר במשך 8 דקות, לאחר מכן נפתח את הבמה לשאלות באמצעות הצ'אט, ואתם מוזמנים ומוזמנות לשאול. תודה רבה ליאור שהצטרפת אלינו, הבמה שלך. תודה רבה לכן איילת וליאור על ההזמנה, שמח מאוד להיות פה. 8 דקות, אוקיי. ההיקף של הפשעי מלחמה שביצע צה"ל ברצועת עזה אחרי מעשה הזוועה של חמאס ב7 באוקטובר הוא באמת חסר תקדים בהיסטוריה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ואני רוצה בדקות האלה להצביע על כך שגורם משמעותי שתרם לכך זו העובדה שבישראל אין שום שיח על אודות פשעי מלחמה, ושיותר מזה היכולת שלנו לקיים שיח כזה וללמוד מההיסטוריה שלנו בנושא פשעי מלחמה ופשעים אחרים כנגד אזרחים ושבויים מסוכלת במתכוון. במצב הדברים הזה יכול לפרוח בציבור הישראלי המיתוס על הצבא המוסרי ביותר בעולם, ודיווחים על מעשים פושעים של כוחות צה"ל ברצועת עזה ובלבנון נתקלים באופן אולי כמעט טבעי בחוסר אמון ובאימוץ הטענה שמדובר בתעמולה כוזבת. אבל מאז 1948 חיילי צה"ל היו מעורבים בביצוע פשעי מלחמה או מעשי רצח אחרים של אזרחים ושבויים. המקרה שהוא כנראה הבולט ומוכר יחסית בשיח הציבורי זה כמובן המקרה של טבח כפר קאסם. העובדות לכאורה ידועות. ב-29 באוקטובר 1956, היום הראשון של מבצע סיני, הרגו שוטרי מג"ב עשרות אזרחים ישראלים. תושבי כפר קאסם מונים 51 הרוגים בכפר קאסם, כאשר הם שבו מעבודתם אל היישוב מבלי לדעת שבאותו יום שעת העוצר הוקדמה מ-10 בלילה ל-5 בערב. הצנזורה הצבאית מנעה בתחילה פרסום פרטים על הטבח, על האירוע, אבל בגלל התעקשות של פעילי מפ"ם ומק"י באותה עת נודע בסופו של דבר האירוע לציבור. ו11 שוטרי משמר הגבול, בראשם מפקד הגדוד שמואל מלינקי, הועמדו לדין. האירוע זכור גם בשל ההגדרה שנתן בפסק הדין השופט בנימין הלוי להוראה בלתי חוקית בעליל. הוראה או פקודה שמעליה מתנוסס דגל שחור שמבטלת את חובת הציות של החייל ומטילה עליו גם אחריות פלילית למעשיו. מאז עד היום האירוע הזה מוכר כאירוע שבו מערכת המשפט הצבאית הגיבה למעשיהם הבלתי חוקיים של קבוצת שוטרי מג"ב, וככלל האירוע נתפס ככזה. קצין מלינקי שפתר שאלה על מה לעשות עם אלו שיחזרו לכפר לאחר תחילת העוצר באמירה אללה ירחמו, וקבוצה של שוטרים שביצעה פקודת הרג שאסור היה לה לציית לה. כלומר זה היוצא מן הכלל שמעיד על הכלל. אבל
בין אלפי עמודי הפרוטוקול של המשפטים שהתנהלו בעקבות האירוע הזה, היו גם כ-600 עמודי פרוטוקול של דיונים שהתקיימו מאחורי דלתיים סגורות. מאבק משפטי של 5 שנים שניהל החוקר שלנו, ההיסטוריון אדם רז, בבית הדין הצבאי לערעורים, הביא בסופו של דבר לפתיחת רוב החומר הסגור הזה. וזה חומר שלמעשה סיפר את סיפורה של תוכנית צבאית שעמדה ברקע לטבח כפר קאסם, תוכנית חפרפרת, תוכנית שעניינה עקירת כפרים ערביים מאזורי הגבולות בשעת מלחמה. על מה שאנחנו למדנו מהמסמכים שנפתחו על תוכנית חפרפרת תוכלו לקרוא באתר שלנו, אבל זו רק דוגמה לאחד המקרים המעטים שבהם מעשי הרג מכוון של אזרחים ערבים פורסם וגם הגיע למשפט פומבי, וזה גם דוגמה לסיפור היסטורי מכונן במידה רבה שמבוסס על הסתרת עובדות. באמצע שנות ה-80 החלו להיפתח לציבור חלק מהארכיונים הממשלתיים, בעיקר ארכיון המדינה וארכיון צה"ל ומערכת הביטחון, והיסטוריונים שהחלו לחקור את החומר שמופקד בהם על הסכסוך הישראלי-פלסטיני, בעיקר על ימי מלחמת 1948, בני מוריס, אילן פאפה ואחרים, הם זכו לכינוי ההיסטוריונים החדשים, אם כי מה שהם עשו הייתה בעצם מלאכה היסטוריוגרפית בסיסית מאוד, לכתוב היסטוריה על בסיס תיעוד אמין. לאחר שהללו החלו לפרסם מאמרים וספרים על אירועי מלחמת 1948, כולל על עקירתה של האוכלוסייה הפלסטינית והתייחסות למעשי הרג של אזרחים, הגיבו הארכיונים בסגירה מיידית של תיקים ומסמכים שצוטטו במחקר. זאת אומרת, אם תלכו לארכיונים גם היום, לארכיון צה"ל וארכיון המדינה, ותבקשו ללכת בעקבות מראה המקום מהספרים של בני ושל אילן, סיכוי גבוה שהחומר הזה עודנו סגור גם עכשיו. בעקבות זה, בארכיון צה"ל חובר בשנת 1988 מסמך, אני אנסה לשתף את זה פה ואתם תגידו לי אם זה עובד או לא. רואים? רואים. מדינת ישראל משרד הביטחון? מצוין. כן, כן. חובר, המסמך הזה פירט קווים מנחים לחשיפת חומר ארכיוני וליתר דיוק רשימה מנחה של מה לא ייחשף. המסמך הזה אומץ בהמשך גם על ידי ארכיון המדינה, ולנו לקח 3 שנים של מאמץ להשיג את המסמך הזה. הוא מכונה מסמך הצירים, אבל הצצה בו והשוואה קצת עם הניסיון שמצטבר שלנו ושל חוקרים וחוקרות אחרים בארכיונים הממשלתיים, מראה שעל אף שעוד בשנות ה-90 המסמך הזה בוטל באופן פורמלי, חלק גדול מההנחיות להסתרת תיעוד היסטורי בארכיונים מקוימות בו עד היום. אם נדלג טיפה לעמוד השני של המסמך הזה, הוא מחולק לפרקים בכל מיני נושאים. הפרק השלישי כותרתו חומר העשוי לפגוע בתדמית צה"ל כצבא כובש נטול אושיות מוסריים, כך במקור, ומפרט מה לא לחשוף: התנהגות אלימה נגד אוכלוסייה ערבית ומעשי אכזריות, הרג, רצח שלא בהתאם לתנאי קרב, אונס, שוד, ביזה, מעשים פליליים, עבירות ביטחוניות, מעשי זוועה שבוצעו על ידי חטיבות צה"ל, ובסוגריים דוגמאות: חולה, חלסה, עילוט, דוויימה וכולי. בפרק הרביעי, חומר הקשור לסכסוך היהודי-ערבי ועשוי לפגוע בביטחון המדינה גם כיום, 1988. גירוש ערבים, מדיניות תגובה נגד מסתננים, הוראות לפגוע במסתננים גם במקרה של ספק, וכן הלאה וכן הלאה. פינוי יישובים ותושבים, העברת אוכלוסייה, מעצרים מנהליים, מעצרים בלתי חוקיים, התנהגות אלימה נגד שבויים בניגוד לאמנות ג'נבה וכולי. עד היום, למרות ששוב, המסמך הזה לכאורה בוטל באופן רשמי, אני רואה שעברו 8 דקות ואנחנו עוד רחוקים נפרגן לך עוד 1.5 דקות. עוד דקה, פנטסטי. אם תרצו לשאול אותי בהמשך שאלות על כמה דוגמאות של נושאים שעדיין מושחרים וסגורים בארכיונים, זה יהיה מצוין. אבל בתמצית העובדה שיש לו צירוף של תנאים. האחד, אין לנו יכולת כחברה לנהל דיון מושכל על הפרקטיקה של חיילי צה"ל, על אירועים שבהם בוצעו, כן או לא, פשעי מלחמה במהלך
מאז 1948 והלאה, לצד העובדה שבמשפט הישראלי אין בכלל קטגוריה של פשעי מלחמה, הוא לא מכיר את הדבר הזה, ובתי משפט צבאיים לא יודעים להתמודד עם עבירות חמורות שנעשות בנסיבות שהן פשעי מלחמה. הצירוף של שני הדברים האלה מאפשר בנסיבות המתאימות, כמו שראינו בשנתיים האחרונות למעשה, אה, את ההיקף החסר התקדים והנורא של פשעי מלחמה שבוצעו וגרימה של הרג ומוות בהיקפים באמת חסרי תקדים. תודה רבה. ליאור, תודה רבה לך, זה מרתק, ולי יש באופן אישי כבר כמה שאלות, אבל נתחיל, כבר יש לנו שאלה של דוד בלנק, האם ידוע משהו על התוכניות לתכנון הגירה של תושבי עזה לדרום אמריקה ב-67 עד 70? לא רק שידוע, ממש לאחרונה אה, שחררנו סרט דוקו קצר בן כחצי שעה, ששמו כמה ערבים שילחת היום, שעוסק בדיוק בזה. התחלנו לעבוד על הסרט למעשה יחד עם ההיסטוריון עמרי שפר אביב כבר לפני 3 שנים לדעתי, וההשלמה שלו התעכבה בכל מיני טעמים טכניים. אבל כמו שאנחנו רואים בלא מעט מקרים, אין שום דבר חדש, או כמעט שום דבר חדש שקורה פה שאין לו אה, תיעוד וסימוכין והתייחסות בחומר ארכיוני בין לפעמים עשרות שנים. עמרי חקר את הנושא של עידוד הגירה, כפי שעשינו גם אנחנו, והסרט שאפשר לצפות בו באתר שלנו, אני חושב מספק רקע היסטורי חשוב כדי להבין איך הגלגל הזה חוזר ומסתובב ומבקר אותנו שוב ושוב. אני רק רוצה לציין שהוספנו בצ'אט את האתר שלכם, לינק לאתר שלכם, כולם יכולים לפנות, זה גם www.akevot.org.il, זה נמצא בצ'אט. יש לי עוד שאלה כאן, האם יש לכם כוונה לחבור לארגונים דמות שוברים שתיקה כדי לתעד מעשים לא הולמים, כותב, או פשעי מלחמה שבוצעו מאז 7 באוקטובר, כדי לנסות למנוע מראש את ההסתרה? אנחנו עובדים באופן שוטף עם לא מעט ארגוני זכויות אדם וארגונים אחרים שפועלים פה בסקטור שלנו, גם עם שוברים שתיקה. למעשה אנחנו עומדים לפרסם בעוד, אני מקווה, שבוע, אולי שבועיים, סדרה של שיחות שקיימנו עם כמה חיילי מילואים ששירתו בעזה ובלבנון בשנתיים האחרונות ופנו אלינו. ובעקבות השיחות איתם קיימנו שיחה גם עם יגיל לוי, שהתארח גם אצלכם כאן. אז זה לא המיינסטרים של מה שאנחנו עושים, נוח לנו יותר בארכיונים, אבל כאשר יש לנו הזדמנות לפעול במה שקורה עכשיו, אז בוודאי. אני רציתי לשאול בעצם אתה מדבר פה על שתי מערכות שונות. אחת זה המערכת המשפטית, המשפט הצבאי, המשפט האזרחי, שאין להם, אתה אומר, אין עבירה של פשעי מלחמה, שלא יודעת להתמודד עם הפשעים כשהם קורים, ואז יש את המערכת של הארכיונים, כן? זאת שאומרת שאסור גם להגיד שזה היה, זאת אומרת, אסור לנו לחשוף מסמכים שזה היה, ובעצם זה שהם נותנים דוגמאות, הם אומרים זה היה, אבל אתה יכול לדבר אולי עוד טיפה על השיתוף פעולה, או מה קורה בין השתי המערכות האלה, האם זה מתואם, האם זה לא מתואם, כי בסופו של דבר מה שנראה זה שהתוצאה היא שחיילים, למשל, יכולים להיות די בטוחים, זאת אומרת שלא יעמידו אותם לדין, כי אין פשעים שאפשר להעמיד אותם לדין, ומצד שני גם זה לא ייחשף לאחר מכן, וככה בעצם יש מין שיתוף פעולה כזה בין שתי המערכות האלה. בדין שחל על חיילי צה"ל יש עבירות, כמובן. הטענה, וכתבתי איזה דוח כבר לפני איזה 12 שנה לדעתי, עבור ארגון זכויות האדם יש דין, שעוסק, שנקרא לקון, שעוסק בהיעדר בעצם של נושא פשעי מלחמה מהדין הישראלי. אז זה דבר אחד, אבל לצד זה יש באמת מערך לא קטן של גורמים, בעיקרם גורמי מערכת הביטחון, שעוסקים באופן פעיל בכך שחומר ארכיוני, נקרא לזה uncomfortable truths,
האמיתות הלא נוחות לא ייחשף. מדובר גם בפשעי מלחמה, גם בדברים אחרים, בתיעוד אחר שנוגע נניח לנכבה, ובשנים האחרונות, דבר חדש, הסתרה של חומר שכבר היה פתוח בעבר בנושא נכסי נפקדים, אה, ובזה יש גם את מערך החשיפה של הארכיונים הממשלתיים מצד אחד, וגם את אנשי אגף המלמ"ב, הממונה על הביטחון במערכת הביטחון, שללא סמכות חוקית מסתובבים בין ארכיונים פרטיים ומורים למנהליהם ומנהלותיהם לסגור חומרים מסוימים. אז יש בהחלט מאמץ שעובד בצד אחד בהסתרת או במניעת היכולת לקיים שיח חברתי, פוליטי, אומנותי, ציבורי, על נושא פשעי המלחמה ואמיתות לא נוחות אחרות. ומהצד השני, במערכת המשפט הצבאית, התעלמות מוחלטת, על אף, לא ניכנס לזה, על אף המלצות של ועדת וינוגרד בזמנו, להסדיר גם בחוק את החומרה המיוחדת של ביצוע עבירות בנסיבות שהן פשע מלחמה. שואלת טל, אם אין פשעי מלחמה, או בהינתן הדברים שאתה אומר עכשיו, מי מתעד את המעשים? זאת אומרת, במילים אחרות, מאיפה מגיעים המסמכים אל הארכיונים in the first place? זאת אומרת, איך זה... לארכיונים הממשלתיים חומרים מגיעים מטבע היותם של הארכיונים יצורים של בירוקרטיה. אבל הדברים כמעט תמיד, או בדרך כלל, או לפעמים, אני לא יודע באיזה היקף, כן זולגים החוצה. הם יכולים לזלוג החוצה דרך יצירות אומנות, ואפשר לחשוב על מיני סדרה של רם לוי משנת 2000, שקט מצלמים אם אני לא טועה שמה, שבה הוא מתייחס למה שהוא הכיר כחייל בצנחנים של רצח שבויים מצרים ברס סודר ב-1967. חומרים אחר, או ידע אחר מסתנן פשוט מתוקף העובדה שאנשים לוקחים מסמכים הביתה. ואני מבקש לעודד את כולכם פה, כל מי שיש לו פה משהו בבוידם שלכם, של הדודים שלכם, של ההורים שלכם, מסמכים ישנים שיכולים להיות מעניינים, דברו איתנו. כך למשל קיבלנו מסמכים של מישהי שמצאה ערימת אשפה מדירה שפונתה, ומסרה לנו חומר של קצין מחטיבת גולני מ-1948, שבין המסמכים שהיו שם היו גם מסמכים שהם בדיוק מהסוג שהארכיונים נוטים להסתיר. אז חלק מהדברים בכל זאת יוצאים החוצה. אפשר להזכיר גם כתבות אגב שעיתונאים כתבו בעבר, נפסלו בידי הצנזורה והעבירו אותם אלינו, כמו גם חומרים שהיסטוריונים כמו בני מוריס נניח צילמו בארכיונים הממשלתיים באמצע שנות ה-80, כאשר החומר הזה היה פתוח, הצילומים נשמרו אצלם והעבירו אותם אלינו. בעצם אצלנו החומר הזה נגיש, היכן שבארכיונים הממשלתיים הוא סגור. זאת אומרת שהצנזורה היא לא חלה, כל מה שאי אפשר להוציא, כל מה שחסוי בארכיון הוא לאו דווקא תחת צנזורה, זאת אומרת, אתם יכולים להוציא דברים שאי אפשר להשיג בעצת יועצי המשפטי אומר, כל מה שאנחנו מפרסמים עובר את ביקורת הצנזורה. זאת אומרת, גם דברים שנפתחו בצורה פורמלית בארכיונים, אנחנו מחויבים לחוק, לתקנות ההגנה לשעת חירום, שמחייבות אותנו להעביר חומרים בנושאים מסוימים לביקורת הצנזורה הצבאית. האם אתם עובדים גם באמת הרבה עם עיתונאים? אנחנו עובדים גם עם עיתונאים, גם עם יוצרים דוקומנטריים, גם עם אומני תיאטרון, עם כל מי שיש לו או לה את היכולת לספר את הסיפורים, ובזה באמת מושקע חלק לא קטן מהעבודה שלנו. שואלת יפעת, מה לגבי הסרטונים שחיילים מעלים והתבטאויות פוליטיות שמעניקות לגיטימציה בגלוי לפשעי מלחמה בשנתיים האחרונות? זאת אומרת, המלחמה הזאת, שוב, יש עודף מטורף של סרטונים ושל תיעודים מעזה עצמה. היא כותבת, נדמה שמערכת המשפט והצנזורה לא יכולות להסתיר יותר את הביטויים האלה היום. אין ספק שהמלחמה הזאת, שהשנתיים האחרונות האלה, זה שיפט עצום מדברים שהכרנו קודם לכן. אנחנו לא עוסקים באיסוף של החומר הזה, פשוט כיוון שיש המון יוזמות אחרות שעושות בדיוק את זה, ואין טעם להכפיל מאמצים קיימים. אבל כן, אנחנו רואים לא מעט דברים שהם שונים בצורה דרמטית מדברים שהכרנו בעבר.
כותבת מאיה, ואני חושבת שזאת העלית להיות השאלה האחרונה, שנראה שפשעי המלחמה של ישראל במלחמה בעזה הם מקטגוריה אחרת מאלה שהתייחסת אליהם עד עכשיו, וגם מהבחינה שאין כל מחסור בתיעוד, כמו שאמרנו עכשיו. העניין היא בהכרה בפשעים כפשעים, והרבה פחות בחשיפה שלהם, והיא אומרת שתשמח לדעת מה דעתך בנושא. אין שום ספק, ההיקפים של, אני חושב שפתחתי בזה גם, ההיקפים של מה שאנחנו ראינו בשנים האחרונות, גם בהיבט של של פשעים שנעשים מלמטה ושל פשעים שנעשים על פי מדיניות מלמעלה, אני לא מכיר באותם מקרים שאנחנו מכירים שום דבר דומה כמובן. יחד עם זאת, כשאנחנו מסתכלים על נקרא לזה העניין המערכתי, ההתמודדות, היכולת, שוב, קודם כל שלנו כציבור, להכיר את ההיסטוריה שלנו ולהתמודד איתה או לא להתמודד איתה, זה גם אולי בסדר. היכולת הזאת נבלמת מלכתחילה, כיוון שהמדינה מחליטה עבורנו מה טוב לנו לדעת. כן, זאת אומרת, אולי אנחנו נסיים כאן, זאת אומרת, אנחנו חייבים לסיים כאן כי נגמר הזמן, אבל עם זה שהמדינה מחליטה עבורנו מה טוב לנו לדעת, על זה כולנו צריכים לתת את הדעת ולחשוב מה אנחנו עושים עם זה. ליאור, תודה רבה, זה היה מרתק ומאיר עיניים, ותודה לכם על העבודה שלכם. כאמור, עוד הרבה מאוד אינפורמציה וסרטים יש באתר. של עקבות. בשבוע הבא נייחד את שתי הפגישות שלנו ללימוד ודיון על אודות אונר"א, הארגון שכמו שהוא דואג לרווחתם וצרכיהם הבסיסיים של תושבי עזה והגדה, כך הוא מושמץ ונרדף על ידי ישראל. אנחנו נייחד את שתי הפגישות שלנו משני אורחים שונים לדיון באונר"א, בזמן המלחמה ולאחריה, וגם קצת לפניה אולי, ופוסטר כרגיל עם הרצאות של השבוע יופץ ביום שבת. מה שבטוח זה שאנחנו ניפגש כאן פעמיים בשבוע, בימי שני וחמישי, בשעה 2 עד 2:20, באותו פורמט בעיניים על עזה. תודה רבה וסוף שבוע שקט. תודה רבה, איילת וליאור.